צינור שיורד למטה, מכלים, כן, אותו תדף, פרקי ירי. אפשר לראות פה את המנעול, את המנגנון בצד השני, מנעל, טק, טק, טק. ופה בפיר מבצעי, אפשר לראות לדעתי תשתיות של חשמל סולארי שיורדות למטה. יש לנו צינור מים שיורד למטה, שהוא עובד, ויש חשמל פה בתשתיות. פיר בערך 9 מטר עומק. מבנה דרום ערבי, מדרגות, פיר שממשיך למטה, מדרגות. צינור שיורד למטה, מכלים, כן, אותו תדף, פרקי ירי. אפשר לראות פה את המנעול, את המנגנון בצד השני, מנעל, טק, טק, טק. ופה בפיר מבצעי, אפשר לראות לדעתי תשתיות של חשמל סולארי שיורדות למטה. יש לנו צינור מים שיורד למטה, שהוא עובד, ויש חשמל פה בתשתיות. פיר בערך 9 מטר עומק. מבנה דרום ערבי, מדרגות, פיר שממשיך למטה, מדרגות.